לבנה הלבנה כתבה ריקי זקן. לבנה הלבנה גורעת וגדלה, נוצצת כולה. כף מוחאים לה בקרקע ולמעלה, מוארת כולה. הלבנה לבנה, טובה השכנה, טוב להביט בה לפני השינה. אף שלפעמים היא קטנטנה, אף שלפעמים היא רחוקה. אף שנדמה והיא במרחק נגיעה, לפעמים מתחשק לקטוף אותה. לרקוד איתה, לצאת במחול לילי עם לבנה הלבנה האצילית. הילה היא פורסת השמיימה, זה הולך ושב, גורם לאושר רב.